שלום לכולם, היום אני רוצה לתת ביקורת לקוח סמוי על מערכת הבחירות של 2019, על ראשי המפלגות ועל הסרטונים שמהווים הסברה. אז הציון הוא 7/10, וזאת למה? א', ההתמקדות בהסברה היא בדברים שהם חסרונות אצל היריבים, ולא ביתרונות של המסביר. ב', ישנה מערכת שהיא גם מלוכלכת ונמוכה, ושימוש במידע שהוא לא תמיד אמיתי, ובתחום אולי האפור ואף מלוכלך. אז זאת דעתי. אני רוצה בהחלפת השלטון. לא בגלל שאני ימני או שמאלי, צריך מטאטא חדש. מטאטא חדש יכול להביא בעזרת היצירתיות שלו וחשיבה מחוץ לקופסה. הוא יכול להביא את מה שאנחנו זקוקים. מדינה מתוקנת, ללא שחיתויות בממשל, לכאורה. מדינה שסדר העדיפות שלה ברור, זה לא רק הביטחון. ביטחון ללא רווחה ולא דאגה למיעוטי היכולת לא מספיק. אז רבותיי, הצביעו מה שאתם חפצים להצביע. אם אתם מבולבלים, תיכנסו למצפן של מאקו. שם ישנה אפשרות לבדוק בעצם מה הנטייה שלכם, מה הצרכים שלכם, מה אתם רוצים מהמפלגה שתייצג אתכם. אני החלטתי, אני מצביע כחול לבן. קודם כל זה צבע נפלא שמייצג את דגל ישראל, אבל זה הסיפה. הרישה הוא שיש הנהגה שהיא לא מלוכלכת עם עבר פוליטי, דווקא יש לה את המנהיגים שהם ניהלו מערכות גדולות כמו צה"ל, שזה די ויותר להבין שיש פה כושר מנהיגות וכושר ניהולי. כן, אני חושב שגנץ הוא האדם שמתאים להיות ראש הממשלה. אין בו רבב, לא נפל בו רבב. הוא חדור באמונתו שהוא בא להמשיך לשרת את מדינת ישראל בהמשך לשירותו במערכת הביטחון. כאן הוא ייכנס למערכת הפוליטית ויעשה את מה שאנחנו זקוקים לו. שינוי. שינוי חברתי, שינוי שהוא מהפכה לקידום השלום של ישראל עם שכנותיה, בעיתוי, בזמן ובתנאים שטובים לנו. אז בהצלחה למפלגת כחול לבן. אני אומר זאת בדעתי האישית, ולא, אני מדגיש, ולא כיושב ראש תנועת כמוך, שהיא תנועת חברתית, לא פוליטית, ללא כסף למען אוכלוסיות מצוקה. אני לא מנסה להשפיע עליכם במי להצביע, אני איבדתי כאן את דעתי האישית. בהצלחה לכולנו, שכל מי שיבחר אכן יפעל למען מדינת ישראל. יום מקסים, יום מלא אהבה ללא תנאי, יום שהפסוק ואהבת לרעך כמוך הוא זה שינחה אתכם בהמשך היום. תודה.